שלושה ארגונים חוץ-ממסדיים קיימו מפגש עם חברי כנסת ומועמדים לכנסת העשרים, על מנת לדון בעוני ובעיית הדיור וסוגיית עובדי הקבלן. אני סובלת מפריצות דיסק וסרטן לימפונה בקיבה. אני מרוויחה 2,150 ש"ח מדי חודש. הגשתי מספר פעמים בקשה לסיוע בשכר דירה, אך בקשתי נשללה, בטענה שמצבי הבריאותי לא חמור מספיק ואני מתחת לגיל 55. רק בגלל מחוסרות של קורת גג, שישה ילדים יוצאים למסגרת חוץ ביתית, כשהמדינה משלמת להם 720 אלף שקל בשנה השמה מוסדית. בשנתיים כאלה היו נותנים לאמא מפתח לבית מתנה. חברי הכנסת, אני מבקש מכם שזו לא תהיה פגישה לפרוטוקול. מפה צריך לשנות את הדיסק בראש ולהפסיק את העסקה של כל העובדים בדרכים עקיפות. השאלה הייתה שיש כל מיני סוגים של אנשים שמתמודדים עם עוני. אין קו אחד של עוני שיכול להוביל. כשאתם שואלים אותי, התשובה היא צרכים. אני, אם הוא ערבי, אם הוא יהודי, אם הוא בן של עולים חדשים או ותיקים, עוני זה עוני זה עוני. והמדינה הזאת, בציונות כולה, לא שווה גרוש אחד כל זמן שיש זקן אחד שהוא צריך בבוקר להחליט בין תרופה לפרוסה. למה? כי הזקן הזה יכול להיות כל אחד מאיתנו. תפיסת עולם חברתית חייבת להיות מודעת גם לתפיסת עולם מדינית. הכיבוש כובש את התקציבים שלנו וכובש את המשאבים שלנו ומסית את המשאבים. דרך אגב, לא התחברתי למחאה החברתית של סתיו ואיציק, אני חייב להודות, אבל אחרי זה כן דחפתי נושא שהיה לי חשוב, וזה הנושא של שוויון בנטל. הייתי עם המובילים של המחאה לשוויון בנטל. כשאתה אומר... בקהל הייתה נוכחות גבוהה של פעילות שטח זועמות, שלא חסכו מילות ביקורת על משתתפי הפאנל. עם התקדמות הדיון, עלתה השאלה האם הצדדים באו לשמוע על תוכניות המפלגות לכנסת הבאה, או שמדובר בדו שיח חרשים. מי נגד הדיור הציבור? ביבי לא נגד, אני אגיד לך מה ביבי עשה. את רוצה לשמוע מה ביבי עשה? אני רוצה... אני אעזור לך עם הנתונים. לא, אני לא צריך נתונים, תודה. אני חושבת שאני עם הנתונים. אחריי הולך לדבר. רגע, יואב. אחריי הולך לדבר, מר אלי אלאלוף. יואב, תכבד בבקשה את הנתונים. אני באמצע, אבל. אני יודעת. אחריי הולך... לא, זה לא יעזור. אני יודעת, אתה תקשיב. את רוצה שאני אגיד לך את צודקת, יאללה, הלאה. הלאה, מה את רוצה? אז מה? אז מה? אז את רוצה שאני אשב בבית? עם כשני מיליון מצביעים ומצביעות מתחת לקו העוני, נשאלת השאלה האם בבחירות הקרובות יינתן דגש מתאים לסוגיות הבוערות, או שהממשל הקיים יסיט את הדיון, כהרגלו, לפצצת האטום האיראנית ומצבו הרעוע של המטבח של שר. צורה נשית חדשה יוצאת בימים אלה מהגליל, מרוחניות ועד אקטיביזם חברתי, משלום עם האדמה לשלום בין בני הדתות והתרבויות השונות, לכל אלו יש מקום חדש ושמו מבסוטה. איפה? בין אבירים לפסוטה. למה מבסוטה? כי אישה מבסוטה זה אומר שהיא מחוברת לייעוד שלה ושהיא יוצרת סביבה הרמוניה, וכשאנשים יעשו את זה ביחד ויצאו ויקחו גם אחריות על הרמוניה במרחב הציבורי, אז יהיה שלום. למבסוטה יש שתי אמהות, כנרת גולן הוז, אשת תקשורת ורוח, ומאיה בולצמן, אשר מעצימה נשים ומפתחת קהילות מתוך אקטיביזם חברתי-פוליטי. בעצם קבוצה של נשים יהודיות וערביות, חשבנו מה לעשות, והקמנו את מרחב נשים, שבמהותו זה פלטפורמה מסוימת של נשים יהודיות וערביות, שבעצם מזמינות נשים אחרות לעשות מיזמים חברתיים. מי שהגו את השם הן הנשים של פסוטה ואבירים, אשר נפגשות פעמיים בשבוע במתנס בפסוטה לשחק כדורשת. המילה מבסוטה בערבית זה שמח, כי אנחנו קודם כל מאוד מבסוטות ממה שאנחנו עושות. אנחנו מאבירים וגם מפסוטה, שזה שני כפרים שכנים, ערבים ויהודים, ודו קיום. והכל כיף וסבבה וכיף.
אתה מתחיל משהו טוב, מתחבר למישהו אחר שעושה משהו טוב, ודברים מתחברים ומתרחבים. אני אישית מפנטזת על גן דו-לשוני באבירים, שיהיה לפסוטה ואבירים. ואני יכולה להגיד לך שעוד כמה הורים מהיישוב גם היו שמחים לדבר כזה. ואני מסו חן בעיניי, אני באמת התקרבתי מאוד אליהם. המטרה היא בעיניי מטרה טובה. יש להם כוונות מאוד טובות, אז למה לי לא לעזור? אז מה יהיה במבסוטה? בשבתות נשים עושות שוק וטיולי משפחות בהדרכה משותפת בעברית ובערבית, סדנאות, עבודת אדמה, למידה משותפת ויצירה של חברה חדשה. עלי הד אל ארד, מה יסתחק אל חיית? זה משפט מתוך שיר של מחמוד דרווי שאומר שיש על האדמה הזאת מה ששווה לחיות בשבילו. ומה ששווה לחיות בשבילו זה שלום. והמקום הזה נועד בדיוק לזה. אתמול שמענו את ראש הממשלה נואם לקונגרס האמריקאי מסביר לנו שאיראן מהווה סכנה לכל המזרח התיכון. אנחנו חושבות שזה אומר שאנחנו חייבים מהר להגיע להסכם ולחזק את הקואליציה מול איראן. אנחנו נמצאים שבועיים לפני הבחירות, אבל אנחנו נמצאים באפלה. כל המערכת הפוליטית נסחפה אחרי השאלה יהיה נאום בוושינגטון או לא יהיה נאום בוושינגטון. בינתיים לא שמענו כאן בבית אף נאום על המצב המדיני. אף אחד לא אמר שום דבר ברור. ולכן, כמו שאמרה חווה, אנחנו באנו הנה להשמיע את הנאום החסר. הנאום שכל אחד מהמועמדים לראשות הממשלה היה צריך להשמיע. מזה שנים אנחנו שקועים כולנו בשיח עקר שבו אנחנו משכנעים את עצמנו שאין פרטנר, אין ברירה, צריך להתרגל לחיות עם הסכסוך. המילה שלום הפכה להיות מילת גנאי. עד כדי כך שמייעצים לנו לשנות את השם של התנועה שלנו. נולד עולם מושגים מעוות. פטריוטיות מזוהה עם מלחמה. ושלום עם מילת גנאי, משהו יתהפך פה, לא? אנחנו באנו מכל חלקי הארץ כדי להזכיר לכם שכמו שמדינת היהודים לא הייתה אגדה, גם סיום הסכסוך איננו אגדה, אם רק תרצו. אזרחים ואזרחיות של מדינת ישראל, ביטחון איננו ההפך משלום. ביטחון הוא ההפך ממלחמה. ביטחון הוא להיות עם חכם, עם שדורש הסכם מדיני. איננו טוענות שזה קל. רבים ורבות טוענים שאין לנו שותף למאמצי השלום. לאלה אנו אומרות, מזה 12 שנים מונחת על השולחן יוזמת השלום של הליגה הערבית לסיום הסכסוך. עד היום אף אחד מממשלת ישראל לא התייחס ליוזמה הזאת. האם אנחנו בטוחים שהשותף הנהדר איננו אנו עצמנו? הדרך היחידה להתמודד עם האיומים הכבדים של מדינת ישראל היא בהמשך קידום מסע ומתן עם הפלסטינים ולפתור את הבלגן שקורה פה. חברות, אני יודעת שאתם תסכימו איתי. זה מהלך קשה. הוא מצריך כוחות נפש גדולים. והוא מצריך כוח של ויתור. הוויתור הוא לא על דברים פיזיים. הוויתור הוא מנטלי, על השקפות עולם, על אמונות. נכון, זה קשה. פשרה תמיד תביא את הדברים שחלק מאיתנו ירגישו שמאוד קשה להם איתם. אבל אני שואלת אתכם, זה לא שווה בשביל להפסיק את המלחמה? אנחנו באנו הנה לומר, די! סבנו מלחמות.
נולדתי בארץ. אבא שלי היה ניצול שואה יחיד מכל המשפחה שלו. הוא הגיע הנה ולחם במלחמת העצמאות ואף נפצע במלחמה. אמא שלי נולדה כאן, לחמה בפלמ"ח. לאורך כל ילדותי לימדו אותי להתייצב לצו המולדת. כי לימדו אותי שאנחנו נלחמים רק שבאמת אין שום ברירה אחרת. אנחנו נלחמים רק אחרי שמצינו את כל האפשרויות האחרות. היום יש לי בן סרן במילואים ואני לא יכולה להגיד לו את אותו דבר. כשהוא הולך למלחמה אני נקרעת מבפנים. לשלוח אותו? להגיד לו שמצינו את כל האפשרויות האחרות? די! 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 התחלנו היום במסע של מנהיגות חדשה. זאת מנהיגות שלא מבקשת משרות, לא מבקשת משרדים ולא מבקשת שום טובת הנאה. זאת מנהיגות שיש לה רק דרישה אחת. חזון של תקווה ולא של ייאוש. חזון של שגשוג ולא של כיפון. אנחנו עומדות כאן מול הכנסת שעדיין ריקה, אבל בעוד שבועיים היא תתמלא. ואנחנו קוראות מכאן לכל אזרחיות ואזרחי ישראל, רגע לפני שאתם שמים את הפתק בקלפי, חישבו, אל תקבלו את מקסם השווא של הפוליטיקאים של כוח צבאי חסר גבולות. דרשו מכל מנהיג, מכל מפלגה, מכל חברת וחבר כנסת, או שתגיעו להסכם שלום, או שתפנו את הדרך למי שיכול לעשות את זה. די למלחמה! Imagine there's no heaven. It's easy if you try. הוא יום מאבק הנשים בכל העולם לשוויון, למען זכויות. נשים פמיניסטיות שמאמינות בזכויות אדם אמורות ויכולות וצריכות להיות סולידריות עם כל אישה שחיה בכיפוח, באי צדק ובמציאות מאוד קשה. נשים בפלסטין לא יכולות לנוע, נשים לא יכולות להתפתח, נשים... הזכות הבסיסית למדינה, הזכות הבסיסית לחיים בחופש לא קיימת. כיבוש מובנו, גזילת הכספים, לבנות התנחלויות, התנחלויות המוקמות על השטחים הפלסטינים, לבנות את הגדרות שמפרידות בגזענות בינינו לבין אחיותינו הפלסטיניות מהצד השני של הגדר. לדבר על חברה פטריארכלית גברית זה גם לדבר על חברה מיליטריסטית שדורסת על עם אחר ועל זכויות של עם אחר בהקמת המדינה שלו. יש קשר בין כיבוש לבין עוני בתוך המדינה. יש קשר בין כיבוש לבין רצח של נשים בתוך החברה שלנו ואלימות כלפי נשים בתוך החברה שלנו. אנחנו מסרבות להתעלם מהסבל של נשים מעבר לחומה הזו. אנחנו מאמינות ביכולתנו לפרק חומות, את החומות הפיזיות שבינינו, ולהבטיח עתיד צודק ושפוי לנשים הפלסטיניות והישראליות.